All right, men. Move fast, spread out, and stay clear of open beach. Port side, you with Hal. Starboard, you with me. שלום, ברוכים הבאים לרטרוויז'ן. מה היום משחקים, דוד? היום אנחנו משחק במד הרחון, אולי בסול. מה זה הסול? הסול. תסתכל על אותו עצמו, החלק הכי יפה. לא נותן אנשים לראות איך זה מתפוצץ. עכשיו, האזור. זה כמו בפרונטליין, באמת. דוד יצא, אבל פיים. 2012. 2002. מה? זה משחק. זהו. 2002. סוף 2000. כן. 2001. אנחנו מתווכחים, אני אומר שזה יצא ביוני 2000. כי אני יודע, כי קראתי. דוד מתווכח עם התוצאות. דומה לך קצת. נכון, זה מה שמביאים בטירונות. מה אתה מסתכל כמו פורב? לא מסתכל שמה. המשחק הזה יצא עליו. הוא יצא אחרי, איך קוראים לזה? עכשיו רואים, המשחק נראה מרשים. תופף. שמנו קודם, כן, רק בשביל להרוס לכם. לא, לאן אתה הולך, אחי? למה אתה מתחפף? לא רצים, לך. אנחנו משחקים, אני עוד הלכון, נראה לייב. רק בשביל העובדה שהוא מזכיר... הוא מזכיר בעצם את עידן, ממנו התחילו כל המשחקי קולוקיטי המחסימים. טוב, למה קולוקיטי? כן, לא רואה את הבנגלו. כמובן המשחק הזה נעשה על ידי חברת 2015. מה שהם לא עושים את המגלפון עם הפרומים האלה? אתה לא רוצה לראות את הפיצוץ, באמת. כן, כבר צריך להוסיף כמוהם. תהיו כמוהם. הם שמו לבר. זהו. איזה פיצוץ מרשים זה היה לפעם. כן, אחרי שצילמו פעם, בגיימר. לא, זה אני אמר שם. תוס. מצחיק שאת הקול של המפקד הזה לקחו גם בפרונטליין. אבל מה? פה זה נראה ממש הרבה יותר טוב. אתה חושב על זה כאילו, באמת? פעם חשבתי ההפך. פעם אמרתי, בואנה. לא, פעם אמרתי, פרונטליין דעתי, זה המשחק הכי טוב שיש לנו, זה רפונה. אתה יודע מה? לפחות תראה את התנועה שלהם. וזה שנתיים לפני פרונטליין. שנה וחצי לפני פרונטליין. התנועה שלהם נראית יותר נורמלית ממשם. נכון, הם נראים שונה כשהם מרחוק? לא מפורטים. כמובן אתה לא יודע להיות צלף, זה כבר משהו אחר. רק שנייה אני הולך להביא. אמרת אם בכלל הייתם צריך ללכת למשין גם, לא הייתם צריך למשין. אמרת אם נקדח, יש לך תומסון. אתה תומסון. אתה תומסון. מה אתה עושה? סתם, אין ספק. תסביר לנו מה זה ספרינגפילד 03 סנייפר. צלף של האמריקאים. ותומסון? כמה כינויים יש לתומסון? תומיגן? זה נשק של מאפיונרים, אבל תכלס. תכלס. למה יש פה טעינה? עכשיו לא כזה גדול שחושב. נכון. הוא מרשים בכיתה אקשן, מרשימים שלו. אתה יודע מה, אני אהבתי יותר את הטעים פה בבונקר משהו. אני תמיד מזכיר את פרונטיים. פרונטיים לדעתי זה היה משחק מאוד מושקע. לא, מאוד מושקע. גם
אפילו לפלייסטיישן 2 ואקסבוקס, גם שם היה מוצלח. למה אתה תמיד תקופה? למה אתה לוקח את הזמן הזה? לא הבנתי, מה הבנתי אותה? או המשחקים של היום. זה היה הערה קצת לא הגיונית, למה אתה משחק בפלייסטיישן, אני כדי לא הבנתי מה קשור למחשב. ככה אתה מגיע, אתה אוהב אותו? מה זה טוב, הוא לא טוב כמו נאצי. אהבתי שרואים פה את כמה כדורים נשאר לך בצד. אתה כיף יהיה פה. לא, אתה תומסון, אתה ממיר אותו לזה, את הכדורים של ה-MP אומרים אתה ממיר לתומסון. אבל איפה אתה... אתה לא מקבל אותו, אתה מקבל את הכדורים שלו. לא יודעת? טוב, לך אחורה, מה אתה עושה? לא. מה, אתה פה בבטלפילד, קופץ לי מעל אופסטיקה. מה? זהה לך. מה קרה לו? זה מה שאתה הכי מצחיק? אתה היה צריך לזרוק רימון, נלך. הוא פוצץ לבד מהשמות. הוא עשה אותה פה ישרון. אתה עושה את העבודה, אתה עושה לי? אני אוהב לי. לא שמתי לך את הקוד, אבל בסדר. יואי, הייתה לך כדור של דמים. זה כמה כדורים שאולי עליהם, זה הרבה יחסים. רק אז הם אומרים, אה, זה על הכדור הראשון. הכדור הראשון הם יקפצו כאילו. טוב, מבחינה גרפית, אבל אתה לא יכול להגיד שהמשחק לא נראה ממש טוב להם. אחי, עבר 11 שנה, 12 שנה, זה זעמור. מה, זה צריך? איזה טקסטורות אחדות. אנחנו נעבור את השלב הזה, ואנחנו נראה לכם עוד משחק או שתיים, שלדעתנו הם ציון דרך. לא, אתה ככה, זה משחק ציון דרך, זה משחק של חדש. כנראה אתה לא נותן לו חסר. מה אתה עושה? עורך. חור על הבונקר. אנחנו נראה לכם עוד שתי משחקים. אתה יודע לשרוד. אין לך פה... אין לך פה להרביץ. עכשיו אתה מנסה לך. לא, לא. עכשיו תהרוג... תסתכל לצד השני, מה? איזה יופי. איזה פירוט, כמה חיילים. מה כמה חיילים? יש שם שתיים. לא. אתה יודע שבגיימפליי שלפני שהם הוציאו את המשחק הם אמרו לך 10,000 שחקנים כאילו פעילים במערכות? אתה חושב שזה אמיתי? כי זה הגיימפליי, אמרו שזה גיימפליי. מניאקים, מה יהיה? בסדר, היום יש לך משחק הזה. בגרפיקה הזה? טוב, לך תטמין פה איזה פצצה או משהו. איפה? מה עושים? כן, לך ככה. יש לך פה עוד אחד. עשו לך. זהו, אוקיי, אז סיימנו את השלב הקלאסי של מדל הפונר ודוד, אתה משחק גרוע, אתה צריך להשתפר במחשב, זה בטוח. טוב, זה לא... יותר מדי פלייסטיישן. כן. ונחזור למשחק הבא. ביי. אהבת השלב הזה, צריך לגלות פה יוצאים, כל עת. לא הבנתם, אנחנו משחקים ב... אלף לייף הראשון! ואני צריך לגלות... עברת את זה אבל. אתה זוכר? נכון, אז זה מתוחכם לפעם, את האמת. אוי לא. אוי לא. כן, אוי לא. רגע, אני עדיין חי. אתה סליים. מה זה? זה טקסטורות. לא יודע, אתה... צריכים להסתדר קצת. רגע, היה פעם קפיצה מיוחדת, לא משהו? כמו זה... ש... עם קונטרול גם? כמו... שיפט אולי? אבל צריך לעשות קדימה, זה לא... רגע, לא? צריך לקפוץ קדימה. מה זה שמה? איך הוא? זה? זה, זה, זה. מה זה אי אפשר? סגור. בטוח? כן, אי אפשר. מה זה בסדר? אה, לא כך אוהב את השלם, אני זוכר קצת את השלם הזה, אין לי נשקים, תעשה לי קודים. חבר'ה, אני עושה לכם קודים, מי שרוצה לדעת זה אימפולס 101. זה לא חי, מה זה סבובים, חופש סבובים. שנייה.
בינתיים כלום. מה עשיתי עם איך לא חינוכי, הרגתי שוטר. תסתכל. בן. וואי, איזה צילום חזקים. בן, לא בלתי מנוצח. אין לי כוח, אני יודע, אם יש שם יותר, אני יודע. נו. מה הגעת לפה לאיזה בעיה? אפשר לעבור את זה. אתם רואים, דוד כל כך משועמם, שהוא כבר רוצה ממני קודים לשלבים מסוימים. כן, מספר להם. סודות. למה? לאנשים אמורים לדעת שצ'יטרים... מה עשית לי? בסינגל. זה דבר טוב. כל עוד זה לא במולטיפלייר, בסינגל זה טוב להיות צ'יטרים, לא? תכלס. אתה מלא נשקים אבל. אתה לא עושה אימפולס. אני כל הזמן מת, מה זה משנה? תכלס. רגע, אין קול של בלתי מנוצח. יש. רגע, מעלית, לא? שמפה באתי? פה באת בטח. כן, ככה התחלת. פוצץ אולי את החביות, אבל לאט לאט. איזה קולות האלה? איך תתקרב? מי זה? היה לי זרובים. יש לך משגר רימונים, לא? היה לי. בטוח בזוקה. אה, נכון. רגע, זוכר זה כזה, מתאמן על זה. זוכר, היינו משחקים פעם באלפלייף, היה לו מצב מולטיפלייר, מה זה כיף? כאילו, ממש ממכר, הייתי משחק את זה, היינו משחקים את זה בבית ספר, לא? מישהו ראה לי זרובים, מאיפה הוא צעת על זה? אין לך. וואי, אתה חד על שחקים. איך זה? דוד, אתה הולך למות, לא, אל תראה לנו שאתה נוב אפילו. זה אחד הנשקים אבל. זה? נכון, אתה יכול לעוף איתו, אתה תמות עכשיו. מה שרציתי להגיד. מתי שחקת את המשחק הזה פעם ראשונה? איפה? יותר נכון, זה שאלה יותר טובה מאשר מתי. אפשר להטמין פה מקשים. אתה יכול לתת לי? שיחקתי היום. נו? שנת 99. תחמושת כבר. איפה אבל? איפה עברת אותו? במחשב. שלך? גם. אין לך מחשב? לא. לא, באמת שאני לא. זה כבר תמוך. אז איפה? סתם. אז איפה? חברים וכאלה. מי זה הדוקטור? הצלחת לעבור אצלם את כל המשחק? מה? זה היה אחד ה... וואו! טוב, אין לנו כוח להראות יותר מדי, אז נראה להם את המשחק הבא, לא? כן. יאללה, תהנו. והמשחק הבא שלנו... רגע, התחלת לצלם. טוב. המשחק הבא שלנו זה... Alien versus Predator, הראשון. שנת 2000. כן. מה אתה אומר, יותר טוב משתיים? אני אהבתי את שתיים מאוד לדעתי. כן, בסדר, אי אפשר להשתור. אבל לפי מה שאני ראיתי איתך בשבוע האחרון, ששחקנו בזה סתם בשביל נוסטלגיה, שהוא ביותר מפחיד לדעתי. עד כדי כך? שתיים לא מפחיד, אחי. שתיים יש לו את הקטעים שלו, אבל יש הרבה עם פרדטור. מה? היא מלא. מה? כן, רק על דמות. בסדר, נעשה. איפה הוא צץ מפה? אין לך הרבה חיים, אחי. כן, איפה החיים שיש? שומעים את המוזיקה הזאת? מנגינה? זה הגלאי. כן, זה מראה איפה הם. אבל לפעמים זה סתם עושה, כאילו נראה לי. זה מחור, משחק מחור. כן, משחק. לא, אבל האווירה שלו מאוד מפחידה. מה קיבלתי? איזה נשקים יש פה. תראה את התאורה, איזה יפה. אוי, מה? איך הוא הגיע כזה? ולמה החומצה לא הורגת אותך? זה לא ריאליסטי, הם היו צריכים לעשות את זה שהחומצה תהרוג אותך. שתיים נראה לי יש. שתיים. עם מלא. טוב דוד, אני הולך לאנשהו להביא לך משהו? כן, הצופים. אתם, אני הולך להביא לו משהו. כן. אתה תסתדר פה לבד? סביר להניח, מקווה לפחות. תסתכל עליי? איזה משחק מופלא ונוסטלגי. אם אתם חובבים של סדרת הסרטים הנושא השמיני, אתם חייבים לשחק במשחק הזה. טוב, רגע, הייתי פה נראה לי, וואי וואי.
מה אני צריך לעשות עכשיו? יואו, טוב, זה כבר שלב קשה. רגע. איזה טלוויזיות האלה. טוב, ננסה להתקדם לשם ונראה מה קורה. הנה, יש לי לפתוח את הדבר הזה. טוב. הנה. עכשיו הוא מתדרך אותי ועוזר לי במשחק, מסביר לי. טוב, לאן אני אלך עכשיו? אולי לפה? יש מצב. שמפחיד ביצורים האלה גם שהם יכולים לטפס על הקירות, נעים ממש מהר, שזה הופך את זה למפחיד ומאתגר את המשחק. מתרוצץ, אוי לא, לא כזה חכם מצידי. מאוד צריזים המנוולים האלה. אוי מלא, זה פחד. אוי, יש פה עוד אחד, וואי, שלב ממש קשה כבר. ואני מת. טוב, אז נחזור לשמירה שלנו. שהיא קצת רחוקה, אבל בסדר, ננסה להסתדר. נעשה את כל זה מהר הפעם. שלום. התגעגעתם אליי? סביר להניח שלא. וואי, איזה שלב מטורף זה, הוא קשה. כמה אליאן יש פה. עכשיו אליאן יבוא אליי, אני מפחד. מה עושה לדעתך את המשחק מוצלח כל כך? האווירה שלו. כן? כן, והשילוב של האווירה הסינימטית של סדרת סרטים. כן, זה... היא מלא. סרטים זה יצירת אומנות, תכלס. כן. לפחות הראשון והשני. גם השלישי והרביעי גם לא רעים. לא לסדרת אליאן. אולי. מה, הרי השני היה מעולה. לדעתי קצת יותר טוב מהראשון, כאילו. כן. אבל הראשון היה מפחיד, כי זה מציג לך פעם ראשונה את... היא מלא. מעלית. אוי לא. היצורים המפחידים, אני כבר מתת מהם? לא. מה? וואי, קשה. יחסית הבינה המלאכותית שלהם מתקדמת, יחסית איך שהם קופצים ומטפסים על הקירות. ביצה. אוי לא. מלא. איפה הוא? אתה צעקת. יש לך את הפליירים האלו, לא? כן. מה? יש פה את הקטן שלי. איפה עלת? יש פה את הביצים שלהם. אוי לא. אוי לא, זה לא טוב. אוקיי, איזה... ציון היית ככה נותן למשחק ככה? לזמנו, אפילו תשע. בכללי, בתור משחק. יש מצב שתשע. וואי, זה לא היה חכם. תשע? כן. למה הייתי נותן לו? שמונה וחצי? כן, משהו כזה. עם שתי אקדחים יש לי, וואי, איך אני אשרוד עם אקדח עכשיו. זה שווה להוריד את המשחק הזה, לא? כן. הוא עולה, לפי מה שאני זוכר, הוא עולה משהו כמו... $6? אוי, הנה, זה משהו קטלני. שווה, לא? כן, שווה. 30 שקל. טוב, מה אני יכול לעשות פה? אוקיי. פתחתי. תראה לנו קטעים מעניינים. לא, זה לא... רגע, אתה לא זוכר מאיפה באתי אולי? פה. עכשיו פתחתי את הדבר הזה. תוכניות הבאות שלנו, גם אתה תהיה מופתע מזה. משחק קצת בקונסולות. וואי, איזה טכנולוגיה. תשמע, השקעתי מזה 500 שקל, אחי. בסדר. זה הרבה כסף. שמעת צריכים לדעת מי זה. למה לא? הכסף הפרטי שלי. מה שאני צריך זה רק לייקים. בבקשה, לייקים. לייקים. לייקים או להירשם לערוץ שלי. שלנו, אם אפשר להגיד. כן, תפיל קצת את הראש, בן. אני פתחתי את הדבר הזה.
מה הוא פותח? תצא לי גם? רגע, אני אקפוץ על זה? לא, אולי תפתח את זה מפה, אני יכול להגיע לכחץ פשוט. לא. אבל אני רואה הרבה אליאנס, אני חד. אה, אולי לחזור אחורה? כן, אולי. אתה לא צריך להיות נראה לי כבר בחדר הזה. טוב, נראה. איפה ננסה את הנשק המשודרג שלי? אוי לא. לך את ההזדמנות. זה הנשק המקורי שהיה גם בסרט. כן, כל הנשקים פה אותנטיים. עם מלא אוי. מה זה יפה, איך הם רצים? מה שטוב בנשק... אני גם יכול לרוץ ככה. בנשק הזה... זה קצת מוזר, בסדר. כן, זה נשק מקורי, זאת אומרת שהוא כדורים מתבייתים עליהם קצת. באמת? כן, אתה לא ראית? יפה. מעלה במעלית. מה? תשאל אותי. לא. שלא ימחץ אותך כמו שעשה כבר פעם, כמה פעמים. טוב. טוב, נראה לי זה מספיק לתוכנית, לא? שהם לא קיבלו את הרעיון הכללי. שיש לך משהו להסביר עוד. אני לא הייתי פה, אני לא יודע מה הסברת, אני פשוט מעלה את זה וזהו. עכשיו השאלה לאן אני צריך ללכת? לא. איפה הגעת? נפלתי קומה. איך לאן ללכת? אה, יש פה לפתוח את זה. אה? עם מלא. או יפה. מה עשיתי, מה קורה פה עכשיו? תזוז. אה, עשית גשר, יופי. קפוץ לשם. אז... רגע, נשמור, איך שומרים? סייב. כמה שמירות נשמור? צלו אותם בחוכמה. אז... זה משחק מומלץ ומאתגר, הנה לפה. לדעתי מאוד מומלץ. אז נתראה בתוכנית הבאה שלנו. רטרוויז'ן. טוב, יאללה, נתראה, ביי.